שיגיון לדוד אשר שר לאדוני על דברי חוש בן ימיני. אדוני אלוהי בך חסיתי, הושיעני מכל רודפי והצילני. פן יטרוף כאריה נפשי, פורק ואין מציל. אדוני אלוהי, אם עשיתי זאת, אם אשעוול בכפיי, אם גמלתי שולמי רע ואכלסה סוררי רקם, ירדוף אויב נפשי וישיג, וירמוס לארץ חיי, וכבודי לעפר ישכן סלע. קומה אדוני באפיך, הנשא בעברות צוררי, ועובה אלי משפט צווית, ועדת לאומים תסובבך, ועליה למרום שובה. אדוני ידין עמים, שופטני אדוני כצדקי וכתומי עלי. יגמורנה רע רשעים ותכונן צדיק, ובוחן ליבות וכליות אלוהים צדיק. מגני על אלוהים מושיע ישרי לב, אלוהים שופט צדיק ואל זועם בכל יום. אם לא ישוב חרבו ילטוש, קשתו דרך ויכונניה, ולא הכין כלי מוות חיסיו לדולקים יפעל. הנה יחבל אוון והרע עמל, וילד שקר בור קרא ויחפרהו, ויפול בשחת יפעל. ישוב עמלו וראשו, ועל קודקודו חמסו ירד. אודה אדוני כצדקו, וזמרה שם אדוני עליון.